שישי לתשיעי, 14, חוות המור, שבת, 7:30, שקט, 7:40 תיקון, שקט, רגוע, כל השטח הזה, שטח שמותר להיכנס לה בתאום. אני לא מבין. בתאום עם המתק. תביא מפה. לא דיברת עם המתק, הנה יש לי מפה. מה, יש לך צו? יש לי מפה. יש לך צו? יש לי גם צו, אבל צו סגירה, זה לא קשור. זה לא משנה. זה שטח שאסור להיכנס לא, כל התאום. אין דבר כזה, אין דבר כזה. בלי תאום מתק. אין דבר כזה. יופי. שטח שאסור להיכנס לתאום בלי תאום מתק. קח את הכבשים, כל השטח של יד הנחל. מבחינה חוקית, בסדר? תאום צריך רק על שטח סגור. יש לך סגירה? לא, תאום צריך על כל שטח. לא נכון. כן. אתה רוצה לראות? אתה רוצה לראות? תיקח עכשיו את העדר. אתה רוצה לראות הוראות יועמ"ש? לא. לא? תיקח את העדר עכשיו. אתה רוצה לראות פסיקת בג"ץ? לא. לא. שמעתם את זה? קח את העדר. לא רוצה לראות פה הוראות יועמ"ש. לא רוצה לראות פסיקת בג"ץ. אתה רוצה לעבוד על פי חוק? תגיד על התלוח שלך. אתה רוצה לעבוד על פי חוק? יצא, קח עכשיו את העדר ותרחיק אותו הוא לשם. הוא לא צריך ללכת לשום מקום. הוא צריך. אין סיבה, שום סיבה. שום סיבה, שום סיבה חוקית שהוא ילך. שטח שאינו סגור, אינו דורש בתאום. אין סיבה, קח את העדרים עכשיו ולך לשם. תראה לו נייר, תסביר לו על מה, על סמך מה אתה אומר. מה זה, השטח הזה, שטח אוקיי. שטח בתאום כן, בלבד, כן. שאסור להיכנס. כשיש שטח בתאום בלבד, יש גם נייר שמלווה את זה. איפה הנייר שמלווה את זה? יש לי מסמך שמצויר בו את כל ה... לא, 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 אבל מי שאומר שהשטח הזה סגור. אם לא תיאמו את השטח הזה, אסור לו להיות פה עם העדרים, ועכשיו אתה לוקח את העדרים ו... זה לא נכון אבל, מה שאתה אומר. זה מאוד נכון. זה מאוד לא נכון. תביא לפה מתק ותראה שזה לא נכון. זה מאוד נכון. אתה רוצה שאני אראה לך? היה פה מתק שבוע שעבר, וגם מתק יבוא לפה. אוקיי. יופי, קח את העדרים ותרחיק אותם. אנחנו נחכה למתק ונראה מה הוא יגיד. הוא ייקח את העדרים ויעיף אותם, ומתק גם יבוא. 100%. לא, אנחנו לא נעוף עד שלא יבוא מתק. לא, העדרים. אתה לא מראה לנו מסמך, אתה לא מראה כלום. העדרים עכשיו ילכו מפה. לא? כן. קח את העדרים ותלך מפה. אתה הולך לגרש את העדרים? אה? כן. קח את העדר ותתרחק איתו לשם. אתה מבין שמה שאתה עושה זה לא חוקי. גם את העדר השני תיקח ותתרחק לשם. תביא מתק, אם המתק יגיד אנחנו נתרחק. אז תראה לנו מסמך שהשטח הזה סגור. תראה לנו מסמך שהשטח הזה סגור, אנחנו נצא. זה שטח שאסור להיות פה. לא, זה לא נכון. זה לא נכון. לכם מותר להיות פה, אתם תהיו פה, לא אכפת לי. לא, גם לא מותר להיות פה. כשאתה נותן דבר כזה צריך להיות מסמך. של אפרטהייד של יהודים וערבים, לא מקובל. תיקח עכשיו את העדר לשם. שום דבר. תיקח עכשיו את העדר לשם. טוב, תביא צו, דבר. לא, עצור את העדר ותיקח אותו לשם. תביא צו, נוציא את העדר. החוק אומר משהו נורא נורא פשוט. אם אתה רוצה, אני יכול להראות לך, הוא נמצא אצלי. אומר, אם שטח הוא סגור, צריך תאום. שטח לא סגור, לא צריך תאום. זה הרעיון של שטח סגור. זה הכל, אין דבר כזה, לא סגור וכן דורש תאום. אחמד. הוא ישמח? הוא ישמח? העדר השני, אחמד, גם שאלה. הבן שלך? כן. גם מלך לשם, אחמד. אחמד! הוא לוקח את העדר? سامر ها سامر سامر يكح حتى كمان زرع ليش ما مرني عصور ليش ما مرني عصور ليش ما مرني عصور يوم زرعته ويوم صار عصور بس بعد ما صار زين يكح حتى كبسين لشال احمد هلا شو سامر يكح حتى كبسين جام لشام هلا شو سامر يكح حتى كبسين وقديم هات نجار هات نجار يلا يلا עוד פעם, לשני, הראיתי להם את ה-RPP, זה לא מה שהם רוצים קו שמראה שהשטח הזה בתאום בלבד. לא ציור על מחר, יום שזה לא מתק ואולי. אתה רוצה לתת להתרחק? דוחף אותו שיצא. מפחיד אותו. מי יפחיד, מה זה? אני רוצה לראות שהוא עושה את מה שאמרתי. לגרש אדם מהאדמותיו. בניגוד לחוק, בניגוד לחוקי מדינת ישראל, אני לא מדבר על שום דבר מעבר לך.
אוקיי, בניגוד להוראות ימ"ש שנמצאות אצלי ואתה לא מוכן לראות אותן. והצעתי לך ביותר מפעם אחת לראות את זה. אבל אחרי שהכבשים הולכו את הרלב. לא, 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 לפני שאתה מבצע עבירה, לא אחרי שאתה מבצע עבירה, לפני שאתה מבצע עבירה, בוא אני אעדכן אותך, אתה מבצע עבירה. יאללה, אחמד. אחמד, ואני אומר לך שאתה לא חייב להקשיב לו כי הפקודה שהוא נותן לך היא לא חוקית. בוא אחמד, בוא אני אראה לך לאיפה לקחת את הכבשים, במקום שכל פעם אני אגיד לך ללכת עוד וזה סתם איזה. בוא. ילד בן 20 שתנו לו כוח ביד. שמו לו מדים, נשק. לא חשוב שום דבר. חוק לא מעניין. צדק לא מעניין. ערכים שאולי הוא למד בבית ספר פעם. נשכח מזמן. מחקו לו, מחקו לו הכל. ילד בן 20 עם כוח ביד. הכל מצריך. אחמד, זה שמה, לא שמה. עיקרון של הכוח. איף חיים. שזה התגייסת לגרש עדרי צון? אני הזה. עכשיו כתוב לא להיכנס אדם. אתם יכולים להישאר פה לצלם את הנוח. עם הכבשים. למה לא? למה? כי אסור לראות פה צון. כתוב את זה בצו, תראה לנו את הצו. הוא אומר אסור לראות צון. מה ביקשנו? לראות את הצו. לרועה צון אסור להיות פה. יש צו שאומר לכבשים ולרועה צון אסור להיות פה? לא ביקשנו הרבה, תראה את הצו, נצא. יאללה, אני יוצא, יאללה, קדימה, אחמד. תראה לנו את הצו, נצא. תגיד לעצמך את האמת, יש לך צו שאומר שאסור לכבשים להיות פה? כן, כן, תגיד לעצמך את האמת, לא, לא. אפשר לראות אותו? כן. אומר לעצמי את האמת. אפשר לראות את הצו? כן, יש לך צו שאומר שאסור. אפשר לראות את הצו, תסתכל לי בעיניים ותגיד לי שיש צו. זה פקודה של המתק שאסור לראות פה עדרים בלי תיאום. אפשר לקבל את הצו הזה? הפקודה הזאת לא יכולה לרדת בעל פה. הם נכנסו בלי תיאום, אז הפקודה הזאת לא יכולה לרדת בעל פה. צו שטח בתיאום יש עליו מסמך. צריך להיות מסמך. קדימה, לקחת את הכבשים. יש מסמך כזה? אחמד, יאללה, קדימה, לקחת את הכבשים. איפה המסמך שצריך פה תאום? רגע, אין שמאל. מותר לא להישאר? אל תצלם אותי, נו. צפון לצער. מה, אתה יודע שלפני שלושה שבועות נלחמתי בעזה בשבילך? לא, לא בשבילי. היא חתיכת אפס. אני רוצה את הפרטים של החייל הזה. של החייל הזה אני רוצה את הפרטים שלך. אל תיגע לי במצלמה! אל תיגע לי במצלמה! אפשר לקבל את הפרטים שלך? סליחה, אפשר לקבל את הפרטים שלך? חייל?